שלום, ברוכים הבאים. אוגוסט, קיץ, חופש, המצב, הפרשה לא בחופש. כדאי להתחבר, בטח במצב הנוכחי, לדופק הזה. ואנחנו, כרגיל, בדיל הקבוע. אתם נותנים לנו את הדבר הכי יקר שיש לכם, שזה הזמן שלכם. אנחנו בתמורה ב-20 דקות מספרים על פרשת השבוע ומחברים אותה לחיים של כולנו. בתקופה הזו, חשוב במיוחד, פרשת ואתחנן. אנחנו אחרי תשעה באב עם פרשה חדשה ומרתקת. בואו קודם כל נתחיל בהיכרות הבסיסית שלנו איתה. פרשת השבוע היא הפרשה השנייה בספר דברים. התחלנו ספר חדש בשבוע שעבר, בראשית שמות ויקרא במדבר דברים, מתקרבים לסוף התורה. שבוע שני, פרשת ואתחנן. למה? כי משה מתחנן. משה רבנו בתחילת הפרשה מתחנן להיכנס לארץ, לא זוכה, ממשיך להיפרד, זאת הצוואה שלו. לפני פטירתו הוא מספר לנו איך הוא התחנן להיכנס לארץ ישראל, הוא מבקש שאנחנו, שזכינו להיכנס, נשמור בארץ על התורה, נשמור על הדרך, על הסיפור הגדול, נצליח ביחד בארץ. מזכיר לנו את מעמד הר סיני, מצטט שוב את עשרת הדיברות, וגם שמה ישראל, חתיכת פרשה, הכל בצוואה הזו של משה רבנו, בפרידה שלו מאיתנו, והשבת הזו מיוחדת מאוד סיבה, לא רק בגלל הפרשה היפה. השבת, אחרי תשעה באב, מכונה שבת נחמו, שבת של נחמה. ההפטרה שקוראים היא הפטרה מאוד מנחמת. אחרי הקריאה בתורה, קוראים מהנביאים את ההפטרה, ואנחנו עם מילים נחמו, נחמו עמי, אחרי הקריאה בתורה, מחכה לנו נחמה גדולה, מנסים להתנחם מתוך תשעה באב, לתקן ולהתחזק. תראו, הפרשה השבוע, אתם אולי רגילים אליי, נושאים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, אין. השבוע זה משהו אחר. כי הדיבור של משה רבנו כל כך חופשי ועוצמתי, אמרתי, בוא ננסה לקרוא, פשוט לזרום עם הפסוקים, לראות מה הוא אומר לנו, מה הפרידה שלו מאיתנו, מה המסר בצוואה, הזדמנות להציץ בצוואה של משה רבנו אלינו. אנחנו הצאצאים, אנחנו ממשיכים. אז בואו נתחיל. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. יש הרבה גילוי לב בדיבור הזה. משה מספר לנו שהוא התחנן לאלוקים. מה הוא התחנן? השם, אתה התחלת להראות את עבדך, לי, למשה, להראות את גודלך, את ידך החזקה. התחלת להראות לי אשר מי אל בשמיים ובארץ, אשר יעשיך מעשיך וחובירותיך. כלומר, התחלת להראות לי את הסיפור הגדול הזה, לי ולכל העם, יציאת מצרים, קריאת ים סוף, מעמד הר סיני. נו, בוא נמשיך, אנחנו באמצע. אברה נא ואראה, משה מתחנן לעבור בארץ. תן לי לעבור, לראות את הארץ הטובה, מדמיין אותה, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון, רוצה להיות פה. מה הוא אומר לעם ישראל, משה? והתעבר, יכעס, והתעבר השם בי למענכם, ולא שמע אליי. ואומר השם אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. וואו, כשאלוקים אומר לך, עצור, תפסיק להתחנן, תפסיק להתפלל, לא תקבל, לא תיכנס. מה כן תקבל? לעבור בארץ לו, לראות אותה. עלה ראש הפסגה, משה, זה הדימוי המפורסם, עומד על ההר ורואה מנגד את הארץ. עלה ראש הפסגה, ושא עיניך, ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה ועיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. וצו את יהושע, אתה לא, העם ימשיך והוא צריך מנהיג. קח את יהושע בן נון, חזקהו, אמצהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה. הוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה. וואו, פסוקים מאוד עוצמתיים. אנחנו, על רקע תמונות יפות של ארץ ישראל בימינו, צריכים קודם כל להעריך את הזכות. משה רבנו לא ייכנס לכאן, אנחנו כן. יש פה מסר עוצמתי מאוד בתורה, היא לא תורה על גיבור על אחד, אנחנו גיבורי על. כלומר, אנחנו צריכים לקחת את הסיפור ולהמשיך, לקבל ממנו את הבשורה, ולהמשיך אותה בעצמאות, הוא נשאר במדבר. יש פה אירוע, אני חושבת, משמעותי מאוד, בטח בתקופה הזאת, חופש גדול כל שנה, זה שיא עונת העלייה. ובתקופה מיוחדת הזו, מאז שמחת תורה, יותר מ-10,000 איש, רק מארצות הברית וקנדה, פנו לארגון נפש בנפש וביקשו לעלות. בצרפת, מאות אחוזים של עלייה בהתעניינות בעלייה. נקווה שגם האחים שלנו שם וגם האחים שלנו שם ימשיכו את הסיפור הזה. הם יכולים, משה רבנו לא נתנו לו. עכשיו נותנים לנו. והנה וידאו קצר, רק מתוך ה-10,000 שכבר פנו, 2,000 עולים עכשיו, ככה יולי-אוגוסט, חלק מהם משלחת ראשונה מגיעה לנתב"ג. תסתכלו עליהם, תסתכלו על הפרשה ותראו את הקשר הזה ממשיך. בארץ, איך אומרת הפרשה? הטובה הזו. הנה, ברוכים הבאים. Flight of North Americans this summer and the 22nd anniversary of Nefesh B'Nefesh's first Olim flight with El Al. Mazal Tov and welcome home!
ברוכים הבאים. ממחר אנחנו רואים אותם במכולת, בתור, ברחוב, נא להתנהג בהתאם, מגשימים את החלום שמשה רבנו לא זכה להגשים. בואו נחזור רגע אל הפרשה. ואתה ישראל, משה ממשיך, רגע, אז היה את האירוע של התחינה, לא קיבלת, עכשיו מה? ואתה ישראל, הוא נותן לנו, אז אוקיי, אני לא אזכה, מה אני רוצה להגיד לכם על הארץ הזאת? ואתה ישראל, שמע את החוקים, אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר השם אלוקי אבותיכם נותן לכם. לכם הוא כן נותן, תקשיבו טוב. ואתם, זה פסוק מפורסם, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. חלק מהחיים שלכם זה להמשיך כל מה שלמדנו פה 40 שנה במדבר. ועוד תחינה. הפרשה, אני חושבת, נקראת והתחנן, נכון, כי הוא מתחנן לאלוקים. בעצם הוא מתחנן אלינו. כאילו הוא נפרד מאיתנו, זו הזדמנות אחרונה. והוא אומר לנו, חבר'ה, אני מכיר אתכם, 40 שנה במדבר. מה עברנו? אתם עם קשה עורף, והיו כל כך הרבה גם משברים ונפילות. בואו נתחיל דף חדש. כלומר, אתם נכנסים לארץ, תזכרו מי אתם. גם כשאני לא אהיה פה, ניסיתי לחנך, בואו נצליח. תראו את התחינה הזאת. ראה, לימדתי אתכם. אני לימדתי אתכם, חוקים ומשפטים. אשר ציווני השם אלוקיי, לעשות כן בקרב הארץ, אשר אתם באים שמה לרשתה. שוב ושוב, אתם באים, אני לא זוכה. ושמרתם ועשיתם, תראו איזה תחינה, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעון את כל החוקים האלה ואמרו, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. אתם אומר, יש לכם בשורה, יש לכם אמירה, העולם צריך להסתכל ולהעריך. זה בעצם הייתי אומרת סוג של העצמה. לא רוצה להגיד קואוצ'ינג, זה מוזיל כזה את האירוע, אבל כן, משה לא רוצה להגיד שהוא מנטור שעושה קואוצ'ינג, היום הכל ככה בשפה הזאת. אבל בעומק, משה אומר לנו, יש לכם תפקיד. אתם, יש לכם תפקיד גדול, צריכים להסתכל עליכם, ואתם צריכים להיות מקור להשראה, תהיו בטוחים בעצמכם. אחד המנהיגים בדורנו, שעשה זאת בצורה אולי העוצמתית ביותר, היה רבי מלובביץ'. אין מי שפגש אותו ולא שמע בדיוק את זה. אתה גדול, אתה צריך להיות עוד יותר גדול. והכי גדול זה להגדיל אחרים, להיות מנהיג של אחרים. יש משפט מפורסם שאומר שהרבי מלובביץ' לא רצה חסידים. רצה מנהיגים. הנה כמה דוגמאות כאלה. The most transformative moments in your life happen when somebody else believes in you more than you believe in yourself. You have to find so much impossible things and not that something else also. That's right. God almighty bless him not to be satisfied. But this demands much more from everyone, including yourself and myself. Influence all the Jewish people to do a big task. But nevertheless, every Jew has the power to do so because he is going with the help of the blessing of God Almighty himself. You just imagine that you are an eagle and you were raised as a duck. So you think that you are a duck and you live like a duck. And sometimes raises you, and you find out that's an eagle. Then you spread your wings, and go, you soar up to heaven. So that is what we call the detached Rebbe head. He saw the good and the potential in everyone he met, and by seeing it, helped to bring it to the surface. Wow, העצמה. אני חושבת שנמשיך עם הצוואה של משה רבנו, פשוט כי היא מרתקת. אפשר להתעכב ממש, כל דבר פה הוא פסוק שאפשר כל החיים לנסות להפלים, לנסות לחיות אותו. אנחנו רק תואמים, רק רואים משהו מהעוצמה של המסמך הזה. פרשת השבוע היא באמת מיוחדת השבוע. אני יודעת שאני תמיד אומרת את זה, אבל זה תמיד נכון. באמת השבוע היא מיוחדת. רק ישמר לך, משה מתחנן, ישמר לך, ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך, אל תשכח, קרה פה דבר גדול. הר סיני, המדבר, פן יסור מלבבך כל ימי חייך, ומה? והודעתם לבניך ולבני בניך. העיקר זה החינוך כלפי הדור הבא. כלומר, אומר לנו, הסיפור הוא לא רק אתם ראיתם, אתם מכירים אותי. העיקר זה החינוך של הדור הבא, העיקר זה הבנים, העיקר זה מה מעבירים להם. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, בהר סיני, זה חורב, באמור השם אליי, הקהל לי את העם, והשמיעם את דבריי, אשר ילמדון להיראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ושוב פעם, ואת בניהם ילמדון. העיקר הוא להעביר לדור הבא את הסיפור הזה. משה רבנו שוב מזכיר, זה לא יומן, זה כל הזמן התזכורות, כי אנוכי מת בארץ הזאת, אומר משה, אינני עובר את הירדן. משה רבנו מזכיר שוב ושוב, ואתם כן,
אתם עוברים, וירשתם את הארץ הטובה הזאת. ולכן עוד פעם, הישמרו לכם פן תשכחו את ברית השם אלוקיכם. וואו, אל תשכחו ותעבירו לבנים שלכם, ואני לא זוכה ואתם זוכים. כל פעם הוא אומר את זה בעברית יפהפייה, מכיוון אחר. איך מעבירים מורשת, איך מחנכים את הדור הבא? אנחנו זוכים להיחשף, לצערנו בנסיבות האלה, לדור של בנים, דור הניצחון, אמרו מדור הטיק טוק לדור האריות, כל מיני דברים שצומחים בדור הצעיר. ניתן שתי דוגמאות קטנות. משפחה של החטוף, תמיר נמרוד, פרסמה פתק שמצאו בארון שלו בכתב ידו. פתק שהוא כותב לעצמו איך להיות אדם טוב יותר. כמה מרגש לגלות איזו נשמה אדירה ועדינה צמחה כאן בינינו. כותב לעצמו תמיר, מה אני רוצה? להצליח לעזור להרבה אנשים, ליצור מעגל חברתי קרוב, לא לפגוע. שוב, אני רוצה להצליח לעזור להרבה אנשים, אני רוצה ליצור מעגל חברתי קרוב, ואני רוצה לא לפגוע. כמה עדינות וכמה רוע ואכזריות אצל אויבינו שחוטפים כאלה אנשים לעזה ומתעללים בהם. ואליקים ליבמן, שהציל חיים במסיבה המאבטח, שיכול היה לחלץ את עצמו, אבל שוב ושוב נכנס, ובסוף עלה בסערה השמיים, אחרי שהציל כל כך הרבה נשמות של אנשים אחרים, זרים, לא זרים, אחים שלו, משפחה שלו לזכרו, עושה את המיזם המיוחד הבא, שוב, לחנך ולעצב את הדור הבא ברוחו של אליקים. אליקים לא יקים בית, אומרים הוריו, לצערנו, אל יקים בתים. זה שם המבצע הזה, עשו שידוך בחיים לזכותו של אליקים. זה כבר יצר כמה וכמה מפגשים, דייטים, קווים שהדייטים הם מוצלחים, אנשים שמסתכלים קצת מסביב, מוצאים, אנשים שמחפשים את החצי השני שלהם, ומציעים להכל תחת הכותרת הזאת, אל יקים בתים. שתי דוגמאות קטנות, אנחנו הארץ מלאה בכאלה, לחנך את הדור הבא, להמשיך את הסיפור. עוד דבר בפרשה שאפשר לדבר עליו הרבה, ואנחנו רק נזכיר בנגיעה, מושג התשובה, היכולת לתקן. אומר משה רבנו לעם, וזו הפעם הראשונה שמושג התשובה מופיע, בצער לך, יהיה לך צער, יהיה לך מצוקה. ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, כל מיני צרות, ושבת. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אתה יכול לחזור, אתה יכול לחולל תיקון. אנחנו זקוקים לזה גם בימינו. אתה תצאה ואתה תוכל לחשב מסלול מחדש. הוא יודע שהעם הזה יעשה עוד כל מיני טעויות, אבל שהוא גם יתקן. ואז הוא מזכיר עוד דבר מדהים, עשרת הדיברות, מעמד הר סיני ממש. השם אלוקינו, ממש אמרנו, זה צבא מקיפה. השם אלוקינו קראת עמנו ברית בחורב, חורב זה הר סיני. לא את אבותינו קראת השם את הברית הזאת, כי איתנו. אנחנו אלה פה היום כולנו חיים. לא הבנתי, אני עכשיו באולפני הרצליה מקליטה שיעור על פרשת שבוע. הר סיני היה לפני 3,000 שנה. אומר משה רבנו, לא, איתנו פה היום חיים כולנו, איתכם. כל מי שצופה, זה לא אירוע היסטורי, זה אירוע אקטואלי. הוא מבקש מאיתנו שוב, לעמוד רגע למרגלות הר סיני, כל עשרת הדיברות חוזרות בפרשה, פרשת ויתחנן. במקור זה מופיע בפרשת יתרו, שם זה היה פעם ראשונה, המעמד כולו, אורות ורעמים, ברקים, כל התורה שיורדת מן השמיים, 10 עקרונות מוסריים נצחיים, בסיס לתרבות המערבית בכלל. פה משה רבנו שוב מצטט, עשרת הדיברות חוזרות, שינויים קלים, לא ניכנס לזה, אבל גם כאן יש משמעות לכל מילה שמופיעה ולא מופיעה. נזכיר את העקרונות. משה רבנו שוב חוזר על כל עשרת הדיברות. איך מתחיל? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. להיסטוריה יש כיוון, יש יציאת מצרים, משטרים של רשע, מפרעו, דרך היטלר ועד סינואר, לא שורדים. יש תמיד יציאת מצרים, כן? וכל הרוע המוחלט הזה נזרק בסוף לפח הזבל של ההיסטוריה. ההיסטוריה מתקדמת, תזכור את זה. הוא ממשיך וממשיך, דגמתי רק שתי מילים שהשנה דיברו אליי במיוחד. לא תרצח. כל כך פשוט. יש באדם צלם אלוקים, הוא נברא. אתה לא פוגע בצלם אלוקים שבאדם. לא תרצח. כמה מובן מאליו, כמה לא מובן מאליו. 3,000 שנה אנחנו מנסים לחנך את האנושות. אמרו בהר סיני, יש לנו אויבים שעדיין לא מבינים את הדבר הכל כך בסיסי הזה. שוב, כל עשרת הדיברות חוזרות על עצמן בפרידה של משה רבנו מאיתנו, וזה אפילו לא השיא. כי יש דבר שמופיע לראשונה והוא מאוד מרגש. שמע ישראל. הפרשייה הראשונה מתוך הקריאה, הקריאה שמע ישראל שאומרים בערב ובבוקר, מכילה 3 פרשיות. שמע ישראל, והיה עם שמוע, ופרשת תציצית. 3 פרשיות שמרכיבות יחד את קריאת שמע. אבל הקריאה העוצמתית היא זו. זה צילום מתוך הסידור, אבל בכל סידור תפילה ולאורך השנים, בנקודות אולי הכי קשות וגם הכי מרגשות ומשמחות, קריאת שמע ישראל עם היד על העיניים, אנחנו רואים אותה בכל כך הרבה הזדמנויות לאורך ההיסטוריה, פה זה מתחיל. משה רבנו אומר את זה לעם. שמע ישראל, הוא אומר, תקשיבו רגע. שמע ישראל, שם אלוקינו, השם אחד, מה המילה הראשונה? ואהבת. לפעול מתוך אהבה,
לא נקרא כרגע את כל הפסוקים, נביט בהם רגע. שוב, אפשר בפרשה הזאת להתעכב על הרבה דברים, אנחנו לא מתעכבים, אנחנו תואמים, נוגעים כדי לנסות להקיף את הפרשה. אז יש כאן אהבה והתמסרות, יש כאן דברים שצריכים להיות על הלב. שוב, חינוך הילדים, זה מדהים. אתה נבחן לא בשאלה מי היה הסבא שלך, אלא מי יהיה הנכד שלך. אל תגיד לי, סבא שלי היה זה וזה, מי הנכד שלך? הוא בכיוון, הוא בסיפור, אתה משנן את זה לבניך, אתה מדבר על, אם משהו מדליק אותך, אם משהו, אם אתה בתוך משהו, אתה נלהב, אתה מדבר על זה. גם כשאתה הולך לישון, גם כשאתה בבית, אפילו בלכתך בדרך, אתה קושר את זה, זה התפילין, לאות, גם על הידיים, גם בין העיניים, אתה כותב את זה במזוזות, הכל, הכל, אני אומרת, תחשבו רגע על העם ששומע לראשונה. אנחנו כבר היום יודעים בעל פה, מכירים, אומרים, פעם ראשונה בעולם, שמע ישראל, השבוע, אז במדבר, נאמר לעם. פרופסור יובל אלבשן, המשפטן, איש התקשורת, כתב בתמצית משהו שלוחד קצת את הרוח של הימים האלה. כידוע, בשמחת תורה, אויבינו ניסו להשתמש פה ושם בפיתיון, לשחק אותה כאילו הם יהודים, לדבר בעברית, לבלבל אותנו עוד יותר כדי לחבל ולחטוף ולהרוג עוד יותר. ואז מגיעים מחלצים, חלקם אזרחים שמגיעים לעזור, כוחות הביטחון שמנסים להתאפס על האירוע בשעות הנוראות של הכישלון, של הבלבול, של המצוקה. מאז השואה לא היה יום קשה כל כך בתולדותינו, שבו אתה מרים עיניים לשמיים ושואל איפה, איפה כולם? ואז כשכן מגיעה הישועה, הם צריכים להזדהות. תראו מה כותב הפרופסור אלבשן ולוחד את הרגע הזה. וכשקיבוצניק חילוני למאדרין, מבארי, לא מסכים לפתוח את דלת הממד, בפני לוחמי צהל, מחשש שמדובר בחמאסניקים, דוברי עברית, עד שאחד החיילים אומר לו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אתה מבין את הקשר בין היהדות לישראליות, בין המספר האישי למספר שעל הזרוע. אישית, שמעתי כבר יותר משלושה סיפורים של שמע ישראל או של פסוקים אחרים, דיבורים יהודיים אחרים, שהוצאו אנשים ממש מהתופת, מהממד, החוצה בזכות אותו אמון. איך שני יהודים מייצרים אמון? בפסוקים האלה שמתחילים בפרשה, אלפי שנים אחרי שמשה רבנו אמר זאת, ולצערנו, היינו צריכים בנסיבות כאלה להשתמש בפסוקים האלה כקוד, קוד לפתוח את הממד, קוד לפתוח את הלב, לתת אמון ולצאת מהממד החוצה, בזכות אותו שמה ישראל. אני שמעתי הרבה סיפורים כאלה לאורך השנים על השואה. גם אנחנו בדור הזה שלנו ממשיכים את הקוד הזה, והלוואי שהוא יהיה רק בשמחות ורק בחגיגות ורק באירועים בסגנון אחר לגמרי. נמשיך, משה רבנו ממשיך לתת בראש, מה שנקרא, סליחה על הביטוי, לא על משה רבנו, לא מתאים, אבל ממשיך באמת הפרשה מסי לסי. והיה כי יביאך השם אלוקיך אל הארץ, ואכלת ושבעת, וואה, זה מנגנון מסוכן. הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אומר לנו משה רבנו, לפעמים מבחן הוא מבחן העושר. אתה תצליח, אתה תהיה במצב שכאילו, אתה עשיר, אתה מוצלח, ואז יש סכנה לשכוח, סכנה להיכנס לזה קונספציה, כי הכל רגוע והכל טוב. והוא ממשיך, ועשית הישר והטוב בעיני השם, למען יטב לך, ובאת שוב פעם, וירשת את הארץ הטובה. אתה צריך להיות טוב, הארץ היא טובה, יהיה טוב. יש לו פה איזו תחינה כזאת שהדבר הזה יצליח. הוא משיק את האירוע. הארץ הטובה, שנשבע השם לאבותיך, ופה זה גם האויבים שלנו. אם זה יקרה, אז אנחנו נזכה להדוף את כל אויביך מפניך, כאשר דיבר השם, הלוואי. כלומר, כשאתה יודע מי אתה ומה אתה, אתה גם הודף את האויבים, ושוב הילדים חוזרים. כי שלך וינך מחר לאמור. זה מהאגדה של פסח. הרבה דברים מהפרשה מצוטטים, פה עשרת הדיבות, פה שמע ישראל, זה מהאגדה של פסח. הבן שלך בא ושואל, אבא, מה, אמא, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקנו אתכם? כן, הדור הבא שואל, ואמרת לבינך, בליל הסדר, אבל בכל השנה, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם מצרים ביד חזקה, וכולי וכולי. לא נתחיל לפתוח פה את כל האגדה של פסח, אבל הבנתם את הכיוון. הדור הבא שואל, סקרן, תדע מה לענות לו בחזרה. ממשיך משה רבנו. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, זה לא איזה קדושה, אל תעוף על עצמך, זה חובה, זה לא זכות, יש לך הרבה אחריות. בך בחר, השם אלוקיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. יש לך אירוע, יש לך פה, מה, תנהל את האירוע, אתה צריך להיות פה איזה בשורה. אתה לא, לא רק שאתה לא הבעיה של המזרח התיכון, אתה הפתרון, תביא את עצמך. והוא מזכיר לך, זה לא עניין של כמות, לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם, זה לא שאתם עוצמתיים כל כך במיליארדים שלכם, זה לא סין פה. ויבחר בכם כי אתם המעט מכל העמים. לא באנו פה, אנחנו לא עניין של כמות. צריך להיות איכות, אבל אתם לא מזה שאתם הרבה. כי מאהבת השם אתכם ומשומרו את השבועה
אשר נשבע לאבותיכם, אברהם, יצחק, יעקב וכולי, הוא בגלל זה הציא אתכם ביד חזקה, פדה אתכם בית עבדים, מיד פרעה מלך מצרים. שוב, זה לא מרובכם, בכמות אנחנו, סליחה, תמיד חלשים. בכמות אנחנו כמו איזה עיר בינונית בסין. אף אחד לא בא להגיד, לעוף על עצמו בעניין הזה. בעוצמה, בהשפעה לעולם. תחשבו, בזוכה פרס נובל, בהשפעה של עשרת הדיברות ושל התלמוד, בהשפעה שלנו בכל תפוצה שאליה הגענו. כלומר, אני חושבת שמשה עוזר לנו להתמודד מראש עם הרבה טענות שיעלו לנו. אני חושבת שמה שהוא נתן לנו פה זה קריאת כיוון לדברים שלאורך השנים עוד נשאל את עצמנו. מה יגיד לנו הבן הזה? נתייאש, נשכח. ניפול לייאוש ולאיזה חידלון, לאיזה תחושה שאין משמעות, נאבד את המצפן ואת המצפון, נרגיש שאין טעם, ניקשל, נתבלבל, נחטא, נייצר חברה אולי לא מספיק טובה. הוא נותן לנו מראש את החיסון, ממש חיסון, מראש לכל הבעיות שאתם הולכים להתעכל בהם באלפי השנים, אני אתן לכם פה תשובות, רק תקראו. אנחנו נסיים בהפטרה ובעוד קטע וידאו ככה ברוח הימים האלה. נחמו, נחמו עמי. אחרי שקוראים בתורה, פותחים את הנביאים, ואז, בשבת הזאת שאחרי תשעה באב, שבת נחמו, קוראים מילים של נחמה. באמת, אולי כי ראינו אצל משה רבנו שהולכים להיות אתגרים. צריך קצת נחמה אחרי כל מה שאנחנו עוברים. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. דברו על לב ירושלים. אפשר להמשיך כל אחד לקרוא את ההפטרה בבית, אמרנו, אנחנו בתאימות, אבל הפטרה שנותנת נחמה, ואני מזכירה תמיד, שאחרי כל, אנחנו אומרים את זה כל שנה, אחרי כל תשעה באב, מגיע ט"ו באב. יום ראשון בערב, חתונות, יום שני, ט"ו באב, חג האהבה, שיהיה מזל טוב לכולם. מתוך תשעה באב אנחנו צומחים לט"ו באב, לחג של חיבור, לחג של נחמה, נחמו, נחמו, לחג של אהבה ולהרבה מאוד חופות. והנה אחת שזכתה באמת לעלות לכותרות. לפעמים וידאו ויראלי הוא באמת, אתה לא אומר, אתה אומר, סתם חתון מנגן, סתם מישהי עושה קשקוש, קטשופ על חביתה, מה זה, למה מיליונים צפו? פה אנחנו יודעים למה מיליונים צפו. שהלוחם, ארי שפיץ, שברוך השם הולך ומחלים ומתחזק ונותן השראה, מגיע לחופה של חבר ומברך ומשתתף, אז כולנו מצטרפים לנחמה ולשמחה. הנה. מכובד ארי שפיץ, חברו והצמד של איתי. שמח תשמח עם אהובים, כשמחך יציחה בגן עדן מקדם, ברוך אתה אדוני, משמח חתן וקלה. וואו, מזל טוב, והכיתוב הוא כמובן לא שלנו, ככה זה רץ ברשתות, אבל באמת ארי שאל איך עליי להניח תפילין במצב כזה של פציעה, שהתקיימו הברכות שלו וכל הברכות שקראנו בפרשה, בהפטרה, שנזכה לנחמה. תודה רבה לכם ולהתראות בשבוע הבא.